שעשן זה לא בריא, אז הפסקתי לעשן. אחר כך קראתי שלשתות זה לא בריא, אז הפסקתי לשתות. אחר כך קראתי שלתת בראש זה לא בריא, אז הפסקתי לקרוא. מוזיקה, נכון? לא. אוקיי, חזרנו לכם מאזינות ומאזינים, אנחנו רבע לפני השעה הבאה, עוד מעט נדבר עם עוד מאזין אחד וכן גז, אבל לפני כן, קרולינה, אורחת שלנו באולפן, אלבום חדש שנקרא מה אעשה עכשיו, מצוין שיצא, וקרולינה, אי אפשר בלי לשיר באולפן לייב, את יודעת. נכון, אני ממש אוהבת. אז מה את הולכת לשיר לנו? אני אשיר את הפינס. הפינס. זה הסינגל הראשון שיצא מתוך האלבום הזה, וזהו. ומי שירצה לראות אותך שרה, וכדאי לכם מאוד לראות את קרולינה שרה, דרך האתר שלנו, www.didi.fm, אתם הולכים לקבל עכשיו לייב, בסטרימינג לייב, בווידאו, את קרולינה שרה כאן באולפן, את הפינס. אז כנסו לכם, והנה קרולינה, בבקשה. דופק על חלוני בלילה, אור שוטף ביתי בוער חבור, עיניים מביטות למעלה, חכה לו שיבוא, כן ביופי הלילה תאיר אליי, בליבי היהלום ואין כוחי לחולשותיי, באהבתך אשחה לנצח באינסוף, כי ידיך בי על נת עשו ממני לעולם, ולמי ישיר שירים את קולי ישמיע באוזנך, קח את הזמן נהלך בשדותיך. Once upon a time I was a little girl, searching for some time to understand. Even if my father would show me the way, he told me every time, you're gonna stay, stay, stay. And one day he flew away, he found his way, he's coming to me only in my dreams, when I'm gonna see him again. Oh, I'm searching for my man, שלומי אחיך כתב איתך את השיר ביחד, נכון? נכון, את הקטע העברי, את הקטע הישראלי. השיר, אתם כתבתם אותו על אבא שלך. כן, הקדשנו לו את השיר. הוא היה הלום שבליבך? הוא היה הלום שבליבך. הוא הרבה פעמים מנחה, מאז שהוא... הוא תמיד היה, אבל אחרי שהוא נפטר זה מקבל איזושהי... יש בך משהו מאוד רוחני. גם. מאוד, מאוד. אתה יודע, יש ימים שבדיוק ההפך. בגלל זה אני... שאת מאוד פרקטית? מאוד פרקטית. מאוד מפוקסת, ויש ימים שבדיוק ההפך. אני סוג של רוחנית, לא רוחנית בכלל. אוקיי. כי חלק מהשיר כאילו ממש הרגשתי. אני מתלוננת מלא, מלא. אני כאילו מלא פעמים לא יודעת איפה האור. יאללה. אבל אז אני מדליקה.
אתה יכול ללכת, יש לי קרולינה, פה לא צריך אותך. האמת, אני צריכה לבוא כמה פעמים רצוף, ואז אני אשתחרר. ברור, ברור. קודם כל, מרגע שהגעת הנה, יש לך הזמנה פתוחה. אפילו, את יודעת מה, איפה המפתחות שלי? אני הולך לתת לך את הצ'יפ של הכניסה לרדיו. איך אני איתה? אפילו נתת, איך? נושי. אני פה חודש. תבין את הרמז, יטבע. תבין את הרמז, אם אני נותן לה את הצ'יפ. אין פה שרת, זה הרמז. לא, שאתה. מה? אני מעדיף שהיא תבוא ואתה לא. בוא נה, יש לה קול זך יותר משמן זית. ראית? איזה קול מדהים, מהפנט. בא לי למות. אני הרגשתי מהפנט. שמישהו ייקח אותי. שיקח אותך, אמן כבר. וגם היא שלחה לי רמז בשיר. מה? היא אמרה שם, I'm sitting in my kitchen cooking. מה זה? בהחלה של ארוחת ערך שלנו, נגיד. כמתי חדש? רגע, חסר שם התשובה, where is my LCD? ניסיתי לדחוף את זה, לא מצאתי. התרגשת כמוני עם כשהיא שרה? אני התרגשתי מאוד. תראה את הפתמות שלי. אל תראה לי את הפתמות שלך, אני לא רוצה. תורידי את זה. התגעגעתי. אני חייב לשאול אותך עוד שאלה אחת. יש טסט כזה שנקרא, או תיאוריית אוהד חיטמן. אוהד חיטמן שהיה אצלנו בתוכנית, אמר לי שלדעתו כל זמר יוצר שכותב וזה, השיר האחרון באלבום זה השיר הכי אישי, הכי הכי. השיר האחרון שלך באלבום הוא מה אעשה עכשיו, כמו שם האלבום. נכון. שאגב, למה לקחת את שם האלבום דווקא מהשיר האחרון, ולא happiness נניח? האמת שהתלבטנו קצת, והיו עוד רעיונות, בועז השותף המאמן שלי גם הציע עוד שמות וזה, אבל מה אעשה עכשיו סימן שלה? קודם כל יש לי כמה דברים להגיד. לעבוד עם קוטי וסאבו. כן. זאת חוויה שאין לי מילים לתאר. זה מקנה בך, אני מקנה בך שאת אומרת. ברמת המוזיקה, איזה מפגש שזה. ולכן, הם מדהימים. מהמקום הכי שכונה, אני אגיד לך, מה אעשה עכשיו? אין לי אחרי סאבו וקוטי, אם הם לא יהיו שם בעתיד, אני לא יודע מה אני אעשה. מה זאת אומרת? רגע, קוטי, איפה קוטי? אתה רואה, הוא כבר נעלם. איך נעלם? איפה קוטי? שנייה, הוא פה רגע, הוא איננו. מה, הוא קוטי? למה שם איזה? קוטי, הוא יהיה באלבום הבא, מה קרה לך? הוא יהיה באלבום הבא שלך. בעזרת השם. ומה אעשה עכשיו? הוא באמת אני מקום מאוד אישי שלך? הוא סימן השאלה הזאת. מה אעשה עכשיו? זה שיר שהייתי אומרת שזה לגמרי, לגמרי אני לבד בעולם, ואני באמת כל הזמן לא יודעת מה יהיה. וזה כולנו, זה רגע עכשיו כזה. ובכוונה סיימת את האלבום עם סימן שאלה כדי שתהיה תשובה באלבומים הבאים? כן. לא עם סימן קריאה כדי לעצור. שלא יפסיק, שלא יעצרו את הצינור. קרולינה, איך שאת נשמעת, זה לא יעצור ולא יעצרו שום דבר. תודה רבה. אחלה אלבום שבעולם, באמת, מאוד מומלץ. ואני בא לראות אותך, אני לפרדס חנה. בנימינה. בנימינה, אני לא אגיע, אבל לברבי. תגיעו, זה השקת האלבום, וכל מי ששותף יהיה. 13 בפברואר. הוא יאסף אותך. ורביעי הזה, זה אומר מחר, מחר. נכון? מחר אינדיקה. מחר אינדיקה בבנימינה, זה הכל ביחד, אינדיקה ובנימינה, קרולינה, היא תהיה סברינה, סבבינה. יואו, אני לא יכול מחר, נו. מה יש לך מחר? תור לגבות. רוף איתי, גם אני, מתי? רוף איתי. חסכתי, עשיתי, גידלתי בשביל לעזור. תעזיז את הזה. תגידי, את רואה אבל טלוויזיה מדי פעם, גם בקופסה בצ'וקמקת? אני רואה המון סרטים, אבל בעיקר עוד דרך האינטרנט. האח הגדול את לא רואה. ראיתי את האחרון. את מה, את האח הגדול? כן. די. היה חזק. היה מצחיק. הייתי בשוק. אבל בטח אין לך את הערוץ 20 הזה שרואים 24 שעות יממה. בשביל זה יש לנו כאן את האחות החורגת של האח הגדול והאחות הקטנה. שלום למריה.